אתה במשפט מודה לא מודה מתנדנד בחור טוב, אפרופו בחור טוב, שמעו סיפור אני יושב באורקסה עגלה 4 לפנות בוקר, צומת קריאטה מי שמכיר מכיר. בקיצור אנחנו יושבים אני ועוד 2 חברים שלי טובים, אני איציק זינו וציון מלכה, היימח שמו זה פתח עליי. בקיצור רבי מורי פה שיחיה היית שהכל אמת לאמיתה סמיים, מידו בהן צדק נשבע לכם. בקיצור אנחנו יושבים שולחן של מלאכים, פתחנו שם פתאום אני שומע אני עם התסביכים שלי חשבתי באו להוריד אותי, אני ברוך השם עברתי את הגיל הזה של המושפעות של התסביכים. הוא אמר ככה, הוא עשה ככה, צריך לעשות להוא ולקחת להוא. בקיצור בחור טוב, אני יושב בכלא בבלגיה, שמה ימח שמם, כל האנטישמים רוצחים בדם קר, מחבלים מתפוצצים ברחובות. בקיצור אני יושב שמה ימח שמם, הכל שם מחולק לתאים, קילומטרים של תאים, אסירים בתאים, 2 רבים ביניהם אני. תעזוב אותי בראש שקט ילד טוב ירושלים. בקיצור אני יושב, בא אליי הסוהר, מרביץ לי בוקס לפנים. אני עושה לו אח שלי מה עשיתי? הוא אומר לי בגרמני, יו ג'ויש אתה יהודי? הוא אומר לי אתם יודעים שמה יש להם איזה זריקה. בקיצור הוא עושה לי, אני אעזוב אותי שמה, לא מפחד לא מעבריינים לא מגנגסטרים, אני מפחד מהזריקה אחת שקוראים לה מורגן. הזריקה הזאת היא רוצחת אותך ומשאירה אותך אך בגוף של בן אדם חי. חבר שלי קיבל את הזריקה הזאת, מעשן ככה, לא יכול לעשן בן אדם מת בגוף של חי. אתה שואל אותו מה קורה, מה נשמע, הכל בסדר, לא עונה לך. בקיצור היה שם בלגן, עניינים וזה ולא משנם, אחרי זה אני אספר לכם, אני אראה לכם את הצלקות, את החורים שיש לי בגוף. זה לא משנה, תעצור את זה אח שלי.